טוב, אז התחלנו לכתוב ספר על מה היה מלחמת סיני, מהספר הזה יצא העסק הזה. שלום, שלום ואין שלום, שזה היה סקירה של יחסי ישראל ערב מבוסס על כל ההיסטוריה מ-48 עד 62. בקלות הייתי יכול להמשיך את זה אחורה עד 1917, עד הצהרת בלפור, ועד אפילו הרצל, 1897. אבל אמרתי, זה גם אחרים יכולים לעשות. אני עצלן. אם אפשר לא לעשות, שיעשו אחרים. אבל פה ידעתי, אם אני לא אגיד את זה, אף אחד לא יגיד. אז בזמן שהתחלנו לעבוד על הספר, הייתה לנו עוד בראש התפיסה של המפלגה הקומוניסטית שהייתי חבר בה, ואני שמח שהייתי חבר בה. זה היה בית ספר מצוין לפוליטיקה. מצוין. אבל בית ספר זה בית ספר, אתה לא רוצה קלחיים קלשי בתיכון. אז עברו לי, אז אני עליתי. אבל אין לי שום טענות נגד המפלגה הקומוניסטית. אז היה לנו את התזה של המפלגה הקומוניסטית. התזה של המפלגה הקומוניסטית הייתה פרויקציה של מה שהיה להם בעצמם בראש. העולם, לפי העולם של המפלגה הקומוניסטית מחולק ככה. העולם כולו מחולק לקפיטליזם וסוציאליזם. יש קפיטליזם וסוציאליזם. בראש המחנה הסוציאליסטי, ברית המועצות. בראש המחנה הקפיטליסטי, ארצות הברית. וכל מי שבעולם, בפלנטה, באיזשהו דחלה, שרוצה לנקוט עמדה פוליטית, דבר ראשון, הוא צריך לנקוט עמדה פוליטית לגבי הדיכוטומיה הגדולה הזאת. ומפה נגזר הכל. אני לא אומר שזה טוב, אני לא אומר שזה רע, אני אומר זאת הייתה התזה של המפלגה הקומוניסטית. אני קיבלתי את התזה הזאת. וגם מושיק מחובר, החבר שלי, שקטי אחת כתבנו את זה, גם הוא קיבל אותה. ואנחנו הלכנו לפי התזה הזאת וכתבנו את הספר.